מבצע בעזה אמנם הסתיים כבר לפני חודשיים, אבל יש מי שיאמרו שבחזית התרבותית ישראל עוד רחוקה מלהיות צוק איתן. להקת הביץ' בויז שהייתה אמורה להופיע כאן בסוף נובמבר הצטרפה היום לגל הביטולים מן הקיץ. הסיבה לביטול עדיין אינה ידועה. הפרטים המלאים והתגובות המאוכזבות כאן בישראל בדיווח של כתבת חדשות התרבות שירה הדס נקר. Across the USA, then everybody be served. כנראה שהביץ' בויז נערי החוף ימשיכו לגלוש בארצות הברית ולא בחופים של ישראל. מי שהיו אגדת רוקנרול בשנות ה-60 ואפילו איימו על הביטלס הודיעו היום על ביטול ההופעה המיוחדת שתוכננה להם בארץ. הכוכבים האמריקניים היו אמורים לעלות על הבמה בהיכל הספורט ביד אליהו ב-29 בנובמבר. בהודעה שפרסמו לא נכתבה סיבה לביטול, מה שגרם לחששות בקרב המעריצים השרופים כמו אייל גרוסמן, שהיה מהראשונים לקנות כרטיס להופעה המיוחלת. אני לא מבין איזה סיבה יש להם לבטל. אם זאת מחלה של אחד מהאמנים שמופיעים איתם, אז תכתבו שזאת מחלה. אבל לא שמעתי אותה בצורה כזאת פתאומית, ולא שמעתי על עוד ביטולים של הופעות במקומות אחרים, אז זה קצת מטריד. אבל מה באמת הסיבה לביטול? בהפקה אומרים היום לגלי צה"ל שגם עליהם ההודעה נחתה בהפתעה גמורה. הם לא ידעו על לחץ פוליטי שהופעל על הלהקה שלא להגיע, ומציינים שדווקא מחירת הכרטיסים הייתה מצוינת. לרוכשי הכרטיסים המאוכזבים כדאי למהר לרוץ לקופות הכרטיסים, כי החזר כספי יינתן רק תוך שבועיים מעכשיו. Surfing USA, everybody's gone surfing, surfing USA. Yeah, everybody's gone surfing, surfing USA. אוסקר דה לה רנטה ממעצבי האופנה הבולטים שפעלו